קריאת גת להחליף בין קילינגסוור ללא משנה מי. ברדלי הולך, הנה רמן ברדלי חוטף את הכדור הזה ומוציא עבירה. לא, שלוש שלשות לרמן ברדלי, שחקן של 29% מחוץ לקשת. מה? בנספוטיבית דחה? אני לא, היה שחקן נוסף בהגנה. הנה חטיפה, אופ. כן, יש שחקן נוסף בהגנה. זה כאן נכון. שמע, אני אומר אבל באיזשהו מקום, אם אתה לא הולך לקרוא...